אתמול הסתכלתי על זה אחרי זה, וזהו, לא חשבתי על זה, לא עברה לי מחשבה מאז. אחרי שדיברנו זה היה טרי. אז מה עולה בך? מה עולה בך ברגע הזה, אם לדוגמה, אם נסתכל על זה, אין לי את הטקסט כרגע מולי, אבל בציטוט לא מדויק, הצדיק בא ואומר שכפי שהצבעים, צורות שמופיעים בחפצים לא משפיעים לדוגמה על העין או על החוש התופס, באותה צורה בדיוק, או בדוגמה אחרת, אם הפסל או המחשב שנמצא כרגע מול העין נשבר, העין נשארת one and the same, remain one and the same. ואז כמובן שאדם בצורה בורותית, כשאין ראייה עמוקה, נדמה לנו שאנחנו כל הזמן מושפעים מהחפצים של העולם. ואני בא ומסתכל על רגעים שבהם, לדוגמה, הגוף לא מרגיש טוב, כמו שקורה לי כרגע שיש כאבי ראש מאוד חזקים, והרגשה של סחרחורות וקושי מאוד כאילו גדול בריכוז. ואני שואל האם, או ניקח מקרה יותר קיצוני, נגיד שאני מקבל חומר הרדמה, או שותה יין או סם, האם באמת מה שקורה לגוף אינו משפיע על המים? איך זה שהצדיק אומר, it's between name one and the same? ואני שואל את השאלה, ובוא נראה מה צף לך, ואני אשתף גם מה עולה בי. אז אם נתחיל אני אתחיל ממי שאני בכלל. מי שאני לא מושפע אם יש מחשבה, אין מחשבה, אם יש תגובתיות במחשבה, וגם אם הגוף חולה. זה החוויה. עכשיו, זה בכלל לא משנה. מה שזיהיתי בתוכי זה בגלל שהתודעה מוקרנת במחשבה, הגוף מוקרן במחשבה. כשהגוף חלש, הרבה פעמים יש קורלציה שגם התודעה חלשה. כי בעצם זה נראה נפרד, רק זה לא בעצם מופרד, כי זה תמונה מנטלית. דרך חמשת החושים במצב עירות, אני מדמיין את הגוף מחוצה לי בגלל חמשת החושים שהם פתוחים. ואז יש כל מיני תחושות שאני תופס. רק בעצם מה שאני רואה שזה הכל תודעתי. ואז מה שקורה, בגלל שזה בתודעה, למרות שהגוף הוא רק הדהוד של התודעה. גם זיהיתי כל השנים שכאב פיזי הוא לא פיזי, הוא מנטלי. והרבה פעמים גם חולשה פיזית היא חולשה מנטלית, היא לא פיזית. גם זיהיתי שהתודעה בעצם גם מוגבלת, כי יש מצבים שהיא חלשה, היא לא יכולה להתרכז יותר, או שהיא בתגובה, או שלוקחים איזה סם מאוד חזק שמשפיע על התודעה והיא משתגעת, או בתנועה ומרצדת והוזה ולא משנה מה קורה, הסם בעצם משפיע עליה כמשהו חיצוני, למרות שזה היה, כי זה ניקח לתוך הגוף, למרות שזה לגמרי מנטלי, כי הגוף הוא תמונה מנטלית, הוא לא גשמי. אז ככה אני רואה שזה ההשפעה שלה. אותה נקודה, זאת אומרת, הסם נלקח לגוף הגשמי, נכון, והסם הזה משפיע על התודעה, לפחות בצורה שבה אתה רואה את זה. נכון, רק אין גוף גשמי, אני רק מדמיין אותו. אז הוא בעצם לא נלקח לגוף הגשמי, הוא במופשט קורה, כי כל מה שאני תופס גשמי, אני לא יודע שהוא קיים חוץ משאני מדמיין אותו, אני מקרין אותו, ואחרי זה תופס אותו מנקודת מבט של אני גוף פיזי. אז זה הכל בתודעה. ומה שאני רואה הצדיק מצביע, שמי שאני בעצם
הוא לא מושפע משום מופע במחשבה, ולא, ו, וזהו. כן, אז זה מדויק, וזה בעצם מה שראיתי בתוכי, ראיתי שתי דברים שאני רוצה להצביע עליהם. ראשית, what is remain one and the same? אותה, מה זה, mind, נקרא לו כרגע רצף, it's a one thought, but it's רצף של וסנות. אם המיינד עכשיו, וזה בדיוק כמו בשינה עמוקה, אותו מיינד שנכנס לשינה עמוקה או לקוזל בדי, זה אותו מיינד שיצא מקוזל בדי. זה ההבדל הגדול בין סמדי של direct experience, כי סמדי של direct experience, אותו מיינד שנכנס לסמדי או נעלם לתוך הסמדי, הוא לא אותו מיינד שיוצא, שמגיע אחרי הסמדי. הטבילה הזאת באור direct, משנה אותו, הוא ממיס חלק או את כל הווסנה. נכון. זאת אומרת, זה הבדל מאוד גדול בין גם הסמדי של שינה עמוקה נקרא סמדי, רק אם נכנסת אליו טיפש, אתה תצא ממנו טיפש. אם נכנסת עם ווסנה כזאת, אתה תצא ממנו ווסנה כזאת. זאת אומרת שגם אם עכשיו המים הזה לדוגמה עבר לפני כמה ימים serious of seizures והתקפים, זה לא שינה אותו, הוא אותו מיינד, הוא אותו one and the same. נכון. ודרך זה מה שראיתי, מה ששיתפת עכשיו, זה אפשר לי ביתר דקות לאתר וסנות שהן מאוד rooted, והן לא כאלה בולטות כמו שחשבתי שהן בולטות. ואני מדבר על ה-identification with this body, this body or other body from the past, שקשה לי לפעמים לראות אותם, רק שמי שנמצא בתגובה להגיד אני כרגע לא ברוכז או אני לא ער, זה בגלל שבמיינד יש תגובה שהיא לדבר השני שגם אותו היה לי קשה לאתר. אני מנסה לראות את הפחד, really in a very clear eyes. עכשיו, הפיר שאני, יש לי מהפאסט ממורי של פיר פום, snake or to die או שיקרה משהו לילד שלי, הוא ברמה מסוימת. והווסנה הזאת של אני הגוף ויקרה משהו לגוף, הוא יותר מסתר, ואני לא בקלות רואה אותו. אני לא מזהה את הפחד. אני בכנות אומר לעצמי שאני לא מזהה את הפחד, אבל אני לא מזהה אותו לא כי הוא לא שמה, כי הוא מסתר. ואז כשאני מתחיל התחושות הפיזיות הללו, זיהיתי שקורית תגובה שזה מה שאני מגיב אליו, אבל לא מגיב לפיזיות, אני מחשבה אחת מגיבה ואומרת רגע אולי הפיזיה מגיע, אולי יקרה משהו לגוף, היה לי קשה לזהות את המחשבות האלה, וזה מה שגורם לי להיות בריאקשן מאוד דק ופחות מרוכז, ולכן יש לחץ discrimination באותו רגע, לא בגלל התחושה הפיזית. כלומר, הצדיק או מה שאני לעולם לא יכול להגיב לחפצים של העולם, התגובה היא בין מחשבה אחת למחשבה שנייה, ועם המתנות שאני מקבל כרגע, אז יש לי את האופורטיוניטי לראות את זה עבורי ברמות שהיה לי, שלא זיהיתי אותם ברמה הזאת, ועכשיו זה מכוון אותי עוד יותר לחפש את הווסנות הללו, לא לחפש, רק to work with them, ולבדוק אם אני באמת הגוף באותו מקום, ואם אני זה באמת המחשבה אני שמאמינה שהיא גוף, ואני מוצא שזה נסתר, שזה לא כמו שעד עכשיו עבדתי את זה ברובד שעבדתי את זה. כשאני אומר נסתר, זה סאטל, זה אין לי מילה אחרת להגיד, זה very סאטל, ו-awakening, just, אני רואה שאני, לשאול מי זה אותו אני, מי זה אותו אני, בלי ניסיון לקבל תשובה, בלי ניסיון להבין, ככל שאני שואל את זה יותר, אני יכול יותר לנוח שם. גם זה, אתה לא נח שם, כי אתה זה שלא משתנה. מה שקורה זה התודעה נחה בתוך מי שאני, מי שאתה. כי בעצם, כל עוד אני חושב שאני עושה את העבודה, ואני אפילו מחפש וסנה, אז יש לכאורה שני אני. רק אחד הוא לגמרי דמיוני, זה לא אני. זה התודעה מחפשת, היא בלבלה, היא שכחה את מי שאני,
היא יצאה החוצה, ועכשיו היא מחפשת את הדרך חזרה. התודעה בעצמה לא יודעת מה הסיבה שהתעוררה בה השאלה, מה הסיבה שהתעוררה בה החקירה. היא פתאום, יש לה כמיהה לחזור ולנוח בתוך עצמי. ברגע שהיא לא מזהה את המחשבות כאמיתיות, היא מסובבת את מבטה. כי בעצם היא לא תצמד למשהו שלא אמיתי. אם נותנים לילד כסף, והוא אומר, זה כסף אמיתי, אני יכול לקנות עם זה משהו במקולת, ואחרי זה נותנים לו כסף שזה מונופול, הוא יזרוק את זה. זה לא יעניין אותו. למה? כי בתודעה אצלו הוא מבין או מדמיין שזה לא אמיתי. ככה אותו דבר, התודעה כשהיא מתעוררת מחלום, יש לה הבנה מנטלית שהחלום הוא לא אמיתי. עדיין אין חוויה ישירה של מי שאני. כלומר, כשרואים שכל מחשבה, כולל וסנה, היא לא אמיתית, זה הוכחה שזה לא אני, כי אני לא דבר לא אמיתי. כי החוויה של עצמי היא ממשית, היא הדבר היחידי שזה ממשי. ואז בעצם התודעה חוזרת למי שאני, ואז זה לא משנה אם התודעה חלשה, כי אלפים של פעמים זיהיתי שהתודעה בתגובה לא יכולה להתרכז, כן יכולה להתרכז, כן עושה עבודה, לא עושה עבודה, כן חלשה, כן נעצלה, כן בבורות, רק מה זה נוגע בי? כי אם זה נוגע בי זה אומר מי שאני, זה תלוי במצב התודעתי לחוות את עצמי. זה אומר שאין מספיק חוויה ישירה, אין ידיעה עצמית של מי שאני באמת, אין מספיק התבססות שם. והווסנה, הרי אני לא יכול לגרום לווסנות להיעלם יותר מהר, או שזה יקרה יותר מהר, כי אני לא זז, אני לעולם לא משתנה. אז ברגע שיש את הנקודת ייחוס, ואפילו בהתחלה ההבנה, אז מהר מאוד יש את הראייה. ואם לא, גם זה לא משנה. כי זה עוד פעם התודעה מחפשת אז איזה חוויה מסוימת, ויש לה איזה רעיון מה אמור לקרות, שזה נסתר, היא מתעתת את עצמה. לכן זה בכלל לא משנה, גם אם התודעה בתגובה, ברגע שאני רואה שזה לא אני, זה לא אני, אז גם אין התנגדות, היא לא מתנגדת לעצמה, ואז בעצם מהר מאוד זה נעלם, כן? התודעה לא מזינה את התגובה הזאת, ואז היא יכולה לנוח, כי היא רואה, היא מבינה שזה חלום, כמו שהיא התעוררה מהחלום למצב ערות לעוד חלום, אז היא מפסיקה לחפש את הממשות בחלום, ואז מהר מאוד היא מצליחה, או היא קורא לה לנוח בתוך מי שאני. אז ראיתי שכל עוד ההבדלה קורית רק מנטלית, היא מוגבלת. ואז היא מוגבלת נראה לכאורה ממשהו גשמי, רק אין גשמי. אני מדמיין את הגשמי, אין לי שום הוכחה שיש גשמי. כי אין עולם שמתקיים בפני עצמו ללא מחשבה. אז זה אומר, גם הגשמי זה רק, זה אשליה. זה אשליה, זה הכל מחשבות. ומחשבות, הטבע שלהם, פעם יש להם יותר אנרגיה, פעם פחות אנרגיה, פעם הם יותר בתגובה, פעם הם פחות. התודעה בטבעה היא חסרת מנוחה. אז the seer and the seen, בעצם אני רואה מההתחלה, הוא נותן, ה-object is perceived by the eye, and the eye is its perceiver, רק את זה ניקח ישר למי שאני והמחשבות. And again, if one has the ability, then כי הוא בסלוק הראשון אומר, and the self is verily the witness, and there is no witness. זה רק שלב ביניים שהמים לכאורה זקוק לו, because there is nothing to witness. Because there is no mind and there is no thought. The experience, ובלמפ אוף נאנדואל אומר את זה בצורה כל כך שלמה, הוא אומר, הוא מדבר על the dependent and the unrelated. So from the point of view of כדור הארץ, זה נראה
השמש, אנחנו זקוקים לשמש, dependent. אבל השמש unrelated to כדור הארץ. Ourself unrelated to the mind, because there is no mind to be related to. נכון, זה יפה. From the point of view of the mind, I say the witness. The witness my thoughts, then אני נותן ולידציה לסוד, כאילו יש סוד, but there is no proof. נכון. אז אני מרגיש הרבה פעמים אני מרגיש כאילו יש את הצורך, וזה אותו צורך שדיברנו עליו לפני רגע, של המים בעצם בשלב שהוא מנסה להיות מודע לעבודה. אם הוא לא יכול לעשות את הקפיצה ל- what is consciousness, מה מודע ברגע הזה לזה, יש כאילו את הצורך ב-witnessing, שוויטנס את התהליך שהמים עובר, אבל אין שום תהליך שהמים עובר, בגלל שאין מים שיהיה לא תהליך. גם בחוויה witnessing the thoughts it causes restlessness עדיין. יש שם restlessness. When the thoughts subside, it's absolute. When there is even the reflection, כי יש זיהוי מתי שזה, יש שקט, הוא לא זז ברקע, ואז זה מחשבות, ומחשבות נהראות, רק חווים משהו שקט. רק זה חוויה של השתקפות, לא של הדבר עצמו. כשאין השתקפות זה מוחלט. זה מוחלט שזה לבדו קיים. וזה מה שהנאור מצביע, שבעצם רק זה, אין שום דבר אחר. אז לפעמים לתודעה למקד את תשומת הלב, זה הרמז האחרון שיש לה. זה ההשתקפות. ואז הכל קורה מעצמו. הוא גם קרה קודם מעצמו. רק זה ה... זה הרמז האחרון של ה... זה כמו לכלב, הרמז האחרון בשביל להגיע הביתה. מחר אנחנו, אם אני ארגיש טוב, אז אנחנו מחר נוסעים לסידני, לפגוש איזשהו פרופסור ישראלי שנמצא כאן באיזשהו קונפרנס, שיש לנו איזה... קרבת משפחה אליו.